נדבר קצת על בעלי חיים, ולא סתם בעלי חיים, אלא תוכים, ונמצאים איתנו כאן הבוקר אביב ומאיה אורון ודוקטור דורון נרי, הווטרינר שלנו. בוקר טוב לכם. אני אפתח דווקא איתך אביב, ואני רוצה לשאול אותך קודם כל, מי התוכים שלכם? תעשה לנו איתם קודם כל הכרה. בוא תיגש, תראה לי מי זה מי, תסביר לי. זה דיקו. זה דיקו, כן. וזה פיצ'י. פיצ'י. וזה צ'יקו. צ'יקו, ואת מי אתה הכי אוהב? את צ'יקו. את צ'יקו, הוא החבר שלך? זה התוכי האישי שלך? לא. לא? זאת אומרת, יש לך תוכי שלך ובעצם אתה אוהב תוכי אחר. כן. בוקר טוב לך, מאיה. בוקר טוב. אני מבינה שאת מומחית גדולה לתוכים, נכון? את עשית 4 עבודות על תוכים? בערך, כן. בערך, כן. כן? למה דווקא תוכים? כי זה חיה, אפשר לטף אותה, לשחק איתה, אפשר לאלף אותה. נגיד, אם היו אומרים לך, איזה חיה את הכי רוצה לגדל, מה היית אומרת? שאלה קשה. למה? אפשר כלב, איגואנה, כל החיות האלה ש... ובחרת דווקא בתוכי? כן. מבחירה חופשית? כן. עכשיו תגידי, את יכולה ליצור קשר עם התוכים? עם צ'יקו, אני אהבתי אותו בואי תראי לנו שוב את צ'יקו, אני כבר לא זוכרת מרוב צ'יקי, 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 מי זה מי? זה פה, הצד הזה. כן. עם המקור הלבן, זה צ'יקו, והוא מעולף, אפשר לשחק איתו, להוציא אותו. כן. ו? עכשיו יש לו בן זוג, נכון? כן. מה זה אומר לנו? שהם ביחד. והם אוהבים. עכשיו, הם יוצרים איתך פחות קשר בגלל שהם ביחד? כן, בערך, כי הם יותר אחד לשני עם אהבה מאשר לי. וזה הרגע שלי לשאול אותך, דוקטור דורון נרי, מה אתה ממליץ באמת, שהתוכים יהיו לבד או ביחד בכלוב, שמחים וטובים, כשמאיה הולכת לבית ספר, שיהיה להם שיג ושיח, שיהיה איזושהי מערכת יחסים ביניהם, או שהוא יחכה למאיה שתחזור, ואז הוא יתקשר איתה. תראי, תוכים באופן עקרוני זה חיה שאוהבת חברה, הם אוהבים לחיות בזוגות, במיוחד בזמן שהם... בלהקות. בלהקות, כן. והוא רואה בעצם בנו כזוג שלו, זאת אומרת שהוא לבד, הוא מתחבר אלינו, כי אנחנו בעצם החברה שלו, החבר שלו. וכשהם בזוגות הם מתחברים אחד לשני. כלומר, אני חושב שהם הרבה יותר כיף להם להיות בזוגות ביחד, למרות שזה יותר קשה כמובן בלבד. מאיה חושבת אחרת, נכון, מאיה? אבל זה יותר טוב להם, אני חושב. אנחנו צריכים לחשוב אולי לטובתם. מאיה, את מקבלת את הגישה שלנו? מקבלת, מה שטוב להם, טוב. את רוצה אולי לשאול משהו לדוקטור דורון נרי? יש לי שאלה שמאוד מסקרנת אותי. כשנושרות להם הנוצות, למה זה גורם כאילו? קודם כל, זה יכול להיות בגלל שיש להם בעיות בעור, כמו טפילים חיצוניים. זה יכול להיגרם משעמום, למשל, אם יש תוכי שהוא לבד, אז לפעמים משעמום, פשוט הוא תולש לעצמו את הנוצות, כי אין לו משהו אחר לעשות. לכן תמיד כדאי ללכת לווטרינר, והווטרינר בודק אם זה בגלל שעמום, אם זה בגלל טפילים חיצוניים, אם זה בגלל איזושהי מחלת עור. אבל כמעט לכל דבר יש טיפול. דוקטור דורון נרי, איפה כדאי לקנות תוכים, אם בכלל? אגב, אלה love birds, אלה תוכי אהבה. הם, נכון, okay. כמו שאתם רואים פה, אפילו במצלמה יכולה לראות. שאלה הם... זה פרסונטה, כן. וזה love birds שקוראים. שזה סוג של סיפור אהבה. Okay. אפילו רואים במצלמה שהם מנשקים אחד את השני מדי פעם, okay. ומנקים אחד את השני. דווקא עכשיו הם לא עושים את זה, אבל הם יעשו את זה עוד מעט. Okay. אבל המקום הכי טוב זה בבתי גידול. יש היום כמה חוות טובות בארץ שהם בתי גידול טובים. לייבא מחוץ לארץ באופן אישי זה... סכנת נפשות, אני מבינה. בהחלט, גם במחלות וגם זה נגד החוק. ואנחנו כמובן, זה סכנה להכחדה של תוכים בעולם החופשי. מה הם אוכלים? הנה, אנחנו שומעים אותם. נו, תתנשקו קצת, תראו לנו כמה אתם אוהבים. מתחבקים עכשיו. מה הם אוכלים? הם אוכלים גרעינים, כן. הם אוכלים דוחן, הם אוכלים פירות וירקות. זה מה שאתם מאכילים אותם גם? מה עוד? כן, חסה, תפוח. דוחן, גרעיני חמניה. ויש להם, את סיפרת לי קודם, שיש להם איזה בית מיוחד שבו הם מתנשקים יותר? כן, כן, כזה שאנחנו שמים. ואתם מצפים לצאצאים, לדור ההמשך? זה אני לא בטוחה. למה לא? כי כמו שאמרתי, הם לא בדיוק אותו סוג, זה לאברד וזה פרסונטה. אגב, שכחנו להגיד שקשה מאוד להבדיל בין זכר לנקבה, קשה לדעת, נכון? אתה יכול להבדיל בין זכר לנקבה? ממש לא. אפילו רופא לא יכול להבדיל. אני הצלחתי להבדיל ביניהם כשקיבלתי את הזוג, כי הכנסתי את צ'יקו, שזה בן, שזה זכר, הכנסתי אותו, וכמו שאתם רואים, יש לו משהו בעין שקצת הלכו דוק רב. לכן הוא בבידוד. כן, לכן אני יודעת. יהיה לו בן זוג? מה היה?
יהיה לו, זה אני לא בטוחה, עוד אנחנו צריכים לחשוב על זה. כן. מה המלצה האחרונה, טיפ למאיה ולאביב, בקשר לגידול תוכים? קודם כל, הם גדלים אותם נפלא, כמו שאתם רואים. אחד מהדברים החשובים בגידול של תוכים, שלא יהיה להם מסכנים מתוך כלובים קטנים, זה פשוט להוציא אותם הרבה החוצה, כמו שאתם עושים. אני יכולה להוציא אותו עכשיו. עכשיו להוציא אותו? כדאי? כן, אפשר. כי בבקשה, תוציא אותו. אוקיי. בוא מתוקי. אפשר לקבל כמה ביסים? באמת? אבל את לא פוחדת. לא. זה לא כואב. ועכשיו מה יהיה? אוי, הוא מקסים. אני יכולה לשים אותו לאצבע? לא. לא, הוא ינשך אותי, אני לא בא לשם. לא, אני בא. אתה יכולה לטף? אני יכולה לטף, אוקיי. איזה צבעים יפים יש לו. נכון, הוא טוב. צ'יקו מאוד ידידותי. כן, זאת אומרת, לכל אחד מהם בעצם יש אופי נפרד, יש לו אישיות משלו. תכונות... תכונות אופי משלו. זה למדת גם על פי עבודות שעשית, זאת אומרת. כן, כמעט כל שנה אני עושה איזו עבודה או משהו כזה. אביב? כן. אתה רוצה לשאול משהו, דוקטור נרי? לא, אין לי שאלה. אתה יודע כבר הכל. כן. אתה רוצה לגדל עוד חיה חוץ מתוקים בבית? טוב. כן. איזה? כלב. כלב? אתה רוצה להגיד משהו לאבא מעל מסך הטלוויזיה? בקשר לכלב? אבא, אני רוצה כלב? אני יכולה לא נסחסך. דחוף, כלב, כן. איזה חיה הכי מומלץ באמת לגדל בבית לילדים, דוקטור נרי? אני חושב שכלבים וחתולים. אני חושב שאפשר לקשר להם יותר, אבל גם תוקים זה כיף. תראה, הם יצרו קשר עם התוקים. הם בהחלט, מאיה מתחברת ומצאה גם את האישיות הקטנה של כל אחד מהם. כשאני קוראת לו, מציית, כי הוא יודע כבר את השם שלו בעל פה. אהה, נו, אני רוצה לשמוע. אני לא בטוחה עכשיו, אבל כי קצת זה לחץ. בגלל המצלמות לתאורה, כן, זה לא הסביבה הטבעית שלו. אז אני אנסה. צ'יקו! צ'יקו! לא, לא. בבית הוא יעשה את זה בטוח. תודה רבה לאביב, תודה רבה למאיה, תודה רבה לדוקטור דורון. נראה, אנחנו נתראה שוב ביום רביעי, ב-6:30, אל תשכחו.